אנחנו מתחילים כבר עם המתבודד הראשון הלילה, שלב אודישן עם ישראל בלק, מדבר איתו. טוקר, אני כאן בחדר החזרות, איתי נמצא ינקי רוזנברג, בן 20 מירושלים, שבוע טוב ינקי. שבוע טוב. בוא תספר לנו שנכיר אותך קצת, אתה מירושלים, בן 20, מה עוד אתה רוצה שנדע עליך? לא יודע אם צריך מאוד אוהב לדעת, אוהב חובב מוזיקה, אוהב לשיר, אוהב לשמח, פחת השם נעשה מה שאפשר לעשות. אוהב או גם מתעסק בזה, עושה את זה? לא, לא מתעסק בזה. דרך אגב, בכל חי היה ממני הקלטה, ומצד החסידים מלפני כמה שנים הם עשו במוצא השחי, היה להם שם כמה חסידיות ששמו את ההקלטה שלהם, והיה תחרות, וישרתי שם בחסידות אלכסנדר. אה, זה אתה? ילד. זה אתה היית בזה? או, יפה מאוד. אין לי מושג, אבל יפה מאוד. כן. בסדר. אז בעצם, מה מנסה את מזלך עכשיו מול השופטים שלנו? מנסה, ברת השם. ומה השאיפה? לאן לקחת את זה? לקחת את זה לאן שצריך לקחת את זה. טוב, כנראה שאתה יודע לאן אם אתה פה. זה ינקי רוזנברג, עומד לעלות לבמה. הנה הביצוע שלו. הקול הבא, האודישן. כי אליכם יושיע ציון ויבנה אולי יידו כי אליכם יושיע ציון ויושבישה ואירי שמרדכי מדמיין לי כשאני תמיד משוחד כשנובר במלך, אבל אתה באת פה כמו גדול, מאיפה אתה בארץ? מאיפה? ירושלים. איזה חסיד? אלכסנדר. אלכסנדר, תשמע, איזה רגש יש לך, איזה יופי, אני כל כך אוהב את הדמות הזאת, שוב, מהדמויות השונות שיש לנו כאן בתחרות. דוד פדידה, אני רוצה לפתוח איתך. שבוע טוב. יעקב, יש לך קצת בקול אקצנט כזה לא ישראלי, מה, אתה גדלת פה, נולדת בישראל? לא, לא, לא. מאיפה אתה? בשוויץ. אז תראה, אני לא יכול, אני נוגע בדבר. קודם כל, יושב לצידי משה לאופר, והוא איבד את השיר הזה במקור, מוישה. והוא גם בלגי, זה קרוב לשוויץ. כן, והוא ריגש אותי מאוד. גבש לו חשבון בשוויץ. תשמע, הוא זמר חסידי, אותנטי, כמו שצריך, עושה את העבודה, כל הכבוד. מוישה לאופר, האם אתה רואה אותו בשלב הבא? תשמע, אחרי שאיבדתי את השיר הזה למרדכי בן דוד, והמשכתי להתלהב ששמעתי אותו. אני חושב שהכל מצוין, והרגש בעיקר אצלי מדבר הרבה הרגש. הכל זה יש, לא יש הכל. לו הרבה נשמה. יש לו הרבה נשמה. וודאי שיש מה לשפר תמיד, אבל אני חושב בשביל הפעם הראשונה... הפתיע אותך, פעם ראשונה שלך על במה כנראה, לא? זה פעם ראשונה? בשוויץ פעם ראשונה, בשוויצרית. יש לי מאוד. זה יידיש, אתה עובד עליי. אז אותו דבר, שוויצרית יידיש? ומה שחשוב, נראה לי שיש לו גם ביטחון בשירה. למרות שהוא הצנוע כזה ועדין. טוב, איציק דדיה,
לא בדיוק כוס התה שלך הסגנון, אבל מעניין אותי לדעת את דעתך על הקול שלו. קודם כל אני גדלתי על מוזיקה חסידית, אז אתה לא יכול להגיד לי ש... יפה, זה לא הז'אנר שלי. חוזר בי. אני גם מפיק היום לזמרים חסידים שירים וכאלה. הם, כל מי שמכיר אותי יודע שאני לא אוהב לדבר הרבה. הבחור ריגש אותי מאוד, אני כן רואה אותו בשלב הבא. וואו, איציק, בינתיים 13 שופטים אוהבים אותך. הרי ברונר. שר יפה, מהלב, מרגש, יפה מאוד. בחירת שיר נכונה גם. כן. עדי רן, תן אקשן. גם אני אהבתי מאוד, בפרט, בוא נגיד, הניגוד בין הביישנות שלו והכל, ולעומת הביטחון העצמי שלו. אפילו שהוא לא חסיד ברסלב, עדי? השירה. אפילו שהוא לא חסיד ברסלב, הוא חסיד... איזה חסיד אתה חסימה? אלכסנדר, אלכסנדר. רבי נחמן אמר, כל העולם צריכים אותי, כולם יהיו ברסלב, אז אני צריך לחכות יום יומיים וזה יקרה. יפה מאוד. בוא ניגש אל שלב השיפוט ולציון. שוב, אני אזכיר למאזינים ולצופים, כל שופט יש לו 10 נקודות, במידה וכל השופטים נתנו את הציון המקסימלי של 10 נקודות, המתמודד עולה אוטומטית לשלב השני. אבל אם לא, אתם המאזינים והצופים שלנו קובעים, אריה ברונר, כמה נקודות הוא מקבל? אני נותן לו 9 נקודות, אני גם רוצה שקהל המאזינים ישתתף בעלייתו לשלב הבא. יפה מאוד, הוא נותן את התמיכה. 9 לאריה ברונר זה הרבה מאוד. 9 לאריה ברונר. למאזינים אני אומר ולצופים שמאחורי יש מסכי לד ענקיים, לכל שופט יש אייפד, לוחץ על הכפתור, ומאחורי כאן בגדול רואים את הציון המתקבל ושקלול הנתונים, פשוט פלא טכנולוגי בהפקת דוד פדידה. איציק דדיה, כמה הוא מקבל? אני אתן לו 8 נקודות. 8 נקודות של איציק דדיה, זה יפה מאוד. מוישה לאופר. אני נותן לו 10 נקודות. 10 נקודות? מוישה? 10 נקודות. וזה אחד שעשה והמציא את המוזיקה החסידית בת יומנו, הוא יודע מה זה זמר ומה, והוא נותן לך 10, זה מדהים. דוד, פדידה. אם הייתי מסתכל רק על השירה שלו נטו, הייתי נותן לו אולי 7 או 8, אבל בגלל שיש לו תמימות מאוד מיוחדת, הדרת פנים, משהו נסוך על פניו, מאוד נוגע לליבי ומאוד מרגש, בוא נגיד שאם הייתי עכשיו תחת חופתי, הייתי רוצה שזמר כזה אותנטי ישיר לי, לכן אני אתן לו 9 נקודות. מה אתה אומר? מה אתה אומר? הפתעה מוחלטת. לא הייתי מצפה לציונים האלה מכם, איציק ודוד, ועד איראן? אני אתן לו 9. 9 של עד איראן, רבותיי. בואו נראה את השקלול, 45 נקודות מדהימות. מקבל פה הבחור הצעיר מאלכסנדר, תודה רבה לך. תודה רבה. ובהצלחה גדולה, הדרך שלך לשלב הבא קלה במיוחד.